יעקב אברהם, מאיר אימבר, אהרון אלבז, אביהו אפרת, יצחק בית יעקב, אברהם בלו, שמואל בלום, יחזקאל בקרמן, זאב גליק, ישעיהו גרוסמן, אהרון גרשון, שמואל דולינקו, מרדכי דניאלי, אברהם דניאלי, אריך הלינגר, עקיבא הרמל, דוד וולום, יוסף ויינר, אפרים זגלשטיין, יצחק זכרין, אליהו זמבלוביץ', דוד יולס, יצחק ילינוביץ', ברוך כהן, יוסף כהן, יוסף לחנה, וולודיה ליסיצ'ין, דוד לניץ', גישרי שרגה, ישעיהו מזי, מרדכי מזרחי, מנחם מושאשוילי, יצחק ניצני, עזרא עוזרי, צבי פודר, דוב פולין, אריה צבי בל, חיים צוקרברג, יהורם קספרי, אברהם קפלינסקי, ישראל קרמרמן, אריה רובינשטיין, צבי רוט, עזרא שאול, מנחם שבט, אברהם שוובר, זאב שטרר, זליג שנובלוגה, אליעזר שלומוביץ', באפולה דוד גולדשילד, מנחם טרסר, אלעזר ליכט, דוד מלינק, מרדכי פוצ'קר, יוסף ציטרון. שמסרו נפשם על קדושת השם, ונפלו מות גיבורים בהגנת העם והארץ. ברור שאנו מתפללים לעילוי נשמתם בגן עדן תמנוחתם. לכן ברחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמתם. אדוני ונחלתם, וינוחו בשלום על משכבם, ויעמדו לגורלם לקץ הימים. ונאמר